הפרס הרביעי הערב, פרס על שם מר קופיטמן, ליצירה שהוגשה בעילום שם, למלחינה, אפשר להגיד את שמה? אבל זה בעילום שם. ילנה סוקולובסקי. על יצירתה The Criminal. להענקת הפרס, אני מתכבד להזמין את חברת ועדת השיפוט, דוקטור הגר קדימה. פרס אקום בעילום שם ניתן השנה למלחינה ילנה סוקולובסקי על יצירתה The Criminal לחלילן סולן, נגן כלי הקשה סולו, 5 ויולות, 4 צ'לים, 2 קונטרבסים וכלי הקשה. יצירתה של סוקולובסקי היא מחודדת, שנונה ומקורית ביותר. מעבר לטקסטורות לא שגרתיות, עבודה מעולה עם מוטיבים, תזמור רענן ושימוש צבעוני ביותר באנסמבל, מה שמייחד את המוזיקה של סוקולובסקי הוא ההישענות המכוונת על קיצוניות מוזיקליות ואומנותיות. אפשר למשל למצוא אצלה רוק ואבנגרד שדרים בכפיפה אחת בטבעיות גמורה, או קלסטרים בוטים ביותר בצד אקורד מינורי ממושך, טרצות מקבילות או שביבים אחרים מן העולם הטונלי. השימוש ביסודות סותרים כביכול נעשה בצורה אומנותית, מכוונת ומחודדת לאילה ולאילה, והתוצאה היא מארג כמעט סוריאליסטי של אלמנטים מוזיקליים המצטרפים לכדי סגנון אחד רענן ומפתיע, סגנונה של ילנה סוקולובסקי. אני שמחה מאוד להזמין את ילנה סוקולובסקי לבמה, קבלו אותה בבקשה. זה ילנה ומקס, לכבוד לי להעניק לכם את הפרס. פשוט שני מילים שאני כל כך אוהבת להגיד בחיים. תודה ורבה. תודה רבה לכל הוועדה. אני מודה מאוד קרובים שלי. קטנצ'יק. וחברים, וכמו שכל הפעם אני מקדישה ניצחון שלי למשפחתי, אבל יש לי עוד שאלה מאוד קצרה. יצירה הזאת היא בשם זה קרימינל. קרימינל זה דבר מאוד מסוכן. תגידו לי איך לקרימינל אפשר לזכות בפרס. טועים. אבל יצירה היא זכתה, ואני איתה ביחד, ממש נפלא. תודה רבה.